משתחרר מפרדה, רואה את יובנוביץ', אבל הכדור הזה לא מספיק מדויק. עבודה נהדרת של קלטינס. עכשיו אצילי משתחרר מצוין, בועט! זה אצילי שצריך להיות מעורב בכל התקפה של בית"ר ירושלים. הכל צריך לעבור דרכו. הוא גם מושך אליו 3 שחקנים שבאים לסגור אותו, ובאופן של קפילוטו הוא נפצע מהעובדה שהוא סובב את הרגל בנפילה הלא נכונה על הדשא. דובב גבאי אל קלטינס, מטוביץ' אל הרחבה, הנה ההזדמנות הגדולה, והנה דני עמוס מונע שער של 100%. נכון שבשביל זה הוא עומד שם, אבל הוא עשה כשהסתירו לו בנפילה הלא נכונה על הדשא. דובב גבאי אל קלטינס, מטוביץ' אל הרחבה, הנה ההזדמנות הגדולה, והנה דני עמוס מונע שער של 100%. נכון שבשביל זה הוא עומד שם, אבל הוא עשה כשהסתירו לו אינסטינקט של שוער וחילץ מצב. רוקאביצה, אצילי מול מלול, אצילי, רוקאביצה, אצילי, אלון שטיינברג, אני מבין שדן אייבנדר לא קיבל את החילוף שלו בצורה שקטה שלווה. מעבר ל-90 הדקות ששוחקו כאן, תהיה כאן תוספת של 3 דקות. כמה בית"ר משחקת לא חכם, כמה בית"ר עושה את הדברים היום לא נכון בחלק ההתקפי. משחקים לרוחב, וסוף, רגע בוא נראה כי יש פה עוד התקפה טובה. אצילי מקביע, פרדה מקבל, אחורנית למטוביץ', המגן השמאלי של בית"ר ירושלים, אל הרחבה. הנה נגיעה הראשונה של עומר אצילי בכדור, האיש שאמור לעשות את המהפך במשחק של בית"ר ירושלים. אצילי מול מלול, כדור הולך פנימה, נבלם על ידי מישאלו. עכשיו אייבנדר לשחק עליו, הוא נכנס בשביל זה, הוא לא בריא ב-100%. הכניסו אותו כי התוצאה היא 0-0 ורוצים שהוא ינצח לבית"ר את המשחק. אז אם אתם רוצים שהוא ינצח... שיר, ספורט אחד. רוקאביצה, ניסיון של אצילי. הוא יכול להיות האיש שיפצח פעם אחת, וזה מה שבית"ר צריכה כרגע. את הפעם האחת שמישהו יעבור שחקן 2 וישאיר שחקנים אחרים. כדור בין שניהם, והם יכולים לתפוס אותם. גילמור. רצינות. באיטליה או באנגליה זה היה? עכשיו בוא ניתן עוד תזכורת לבחירת השחקן המסיים. וכמה אדיר זה יכול להיות מבחינת בית"ר ירושלים. דובב גבאי מנסה לעשות את לא, אבל נתניה מקבלת את מכבי חיפה. פרדה, קלטינס, של מלול, של קסום, וגם קסום מאבד. אייבנדר, עכשיו זה קצת מתאזן. אצילי, פרדה, שני המחליפים של דראפיץ', גבאי. עבור שחקנים על שטח מאוד קטן, ובצפיפות הזאת שיש היום פה של בית"ר ירושלים, הוא יכול להיות האיש שיפצח פעם אחת, וזה מה שבית"ר צריכה כרגע. טוב, ירון אוכנבאום ממהר להקפיץ מהספסל את אדי קונסטנטינוס במקומו של וייסמן. אני מאחל לו שיהיה חצי, לא קרוב, שיהיה חצי מקונסטנטינובסקי. פרדה! בועט לחוץ! מלך 33 תל אביב. אצילי מוצא את פרדה.
כהן. אצילי. יובנוביץ' מרחיק. אצילי. רואדה. מטוביץ'. נתייחס לשני החילופים של דראפיץ' מבחינה מקצועית. המערך של בית"ר ירושלים הופך להיות יותר התקפי ממה שהיה בגלל היציאה של פררה. תראה, בית"ר מול מכבי פתח תקווה, אתה יודע, עם כל השזרוע... מכבי נתניה נגד מכבי חיפה. כן, כן, מול מכבי פתח תקווה, בית"ר ירושלים, עם כל השזרוע. אצילי, רוקאביצה, אצילי, אצילי! פה היום משחק נהדר. רץ המון, עבד המון, סיכן את השער, מסר מסירות חכמות. שערים. רגע, אולי יש שינוי. אלעד גבאי! גול! ויש שינוי! כדי להגיע לאיזשהו מצב שיסכן את בוריס קליינמן. שוט גדולה של דני עמוס, וסוף, רגע בוא נראה כי יש פה עוד התקפה טובה. אצילי רוקאביצה. ניסיון של מישאלוב כמעט עולה ביוקר. זה התחיל עם ניסיון דאבל פאס בין אצילי לרוקאביצה שהחסתי עכשיו למסגרת. בית"ר ירושלים פעם אחת, למסגרת הפועל עכו 3 פעמים. במשחק שבית"ר ירושלים מחזיקה בכדור פי 3 מעכו, לא לפחות החזיקה עד עכשיו, עכשיו זה קצת 3 פעמים. במשחק שבית"ר ירושלים מחזיקה בכדור פי 3 מעכו, לא לפחות החזיקה עד עכשיו, עכשיו זה קצת מתאזן. אצילי, פרדה, שני המחליפים של דראפיץ'. יובנוביץ', זהרוביץ', יובנוביץ', קופיטוביץ', דני עמוס, קונסטנטינוס. כן, ראית את המצ'טונים שלי? מצ'טונים, מכותנה חכמה מנדפת זהה, דלתא. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, רחוב שאול המלך 33 תל אביב. יובנוביץ', אלעד גבאי של הפועל עכו. ראינו עוד נתון סטטיסטי עכשיו. למסגרת, בית"ר ירושלים פעם אחת, למסגרת הפועל עכו 3 פעמים. במשחק שבית"ר ירושלים מחזיקה בכדור פי 3 מעכו, לא לפחות החזיקה עד עכשיו, עכשיו זה קצת מתאזן. אצילי,